ערב טוב. אני ניב. לוצי. זאת לוצי. והיא הולכת לצפות בפעם הראשונה ב-2 Girls 1 Cup. אני לא יודעת מה זה, די, זה מלחיץ אותי. enjoy. זה מלחיץ אותי ממש. לא הייתי זוכרת מה זה. אוי. למה יש לך את זה? אוי. תראי! נו! אני לא רוצה יותר. אוי. נו! זה אמא שלך? לא, עד הסוף, אמרנו סוף 5 שניות. אוי, אתה בן אדם נורא. אתה בן אדם נורא. אני הולכת להקיא. אני הולכת להקיא. את לא רואה הכל. תראי. איך 25 שניות? כבר אני דקה וחצי.